כמה אנשים קיבלו 800 בפסיכומטרי? בטח שאלתם את עצמכם את זה יותר מפעם אחת. בואו נענה על זה, וסטטיסטיקה מעניינת אחרת. אז נכון לקיץ 2021, יש 124 אנשים שקיבלו את הציון, ומתוכם אפילו אחת שקיבלה את הציון הזה פעמיים. איך אני יודע? לא מזמן הייתה כתבה באחד אתרי האינטרנט, שבה ראינו אנשים מהמרכז הארצי, והם ציינו את המספר הזה. כמה מקבלים כל ציון? את זה אפשר למצוא בסוף של כל סימולציה באתר של המרכז הארצי. אפשר לראות נגיד ש3% מהאנשים עוברים את 725, ובין 700 ל-724 עוד 3%, בין 200 ל-349, 6% מקבלים, והציונים הכי שכיחים זה באמת הציונים שבין 474 ל-625. נגיד, אפשר לראות כאן שבערך שליש מהאנשים עוברים את 600, ובערך 60% מהאנשים עוברים את ה-500. אז אלה בערך המספרים. בואו נראה כמה אנשים מקבלים כל ציון. נגיד, כאן אני רואה את ההתפלגות של ציוני הגברים ב-2020. נגיד, אפשר לראות שאף אחד לא קיבל בין 200 ל-220, אבל יש כאן איזה מישהו שקיבל 221 עד 230, די קשה לקבל ציון כזה, צריך ממש לא לסמן כמעט שום דבר כדי לגמרי לא לקלוע, זה בערך אומר תשובה אחת, אולי שתיים נכונות, לא יותר מזה, אולי שלוש. אם מסתכלים על הציונים הגבוהים, אז יש תלמיד אחד בשנת 2020 שקיבל בין 791 ל-800, ועוד 16 שקיבלו בין 781 ל-790, ועוד 19 בין 771 ל-780. זה בקרב גברים. בואו נראה נשים. בקרב נשים יש אחת שקיבלה בין 791 ל-800, 4 שקיבלו בין 781 ל-790, ו-24 נשים שקיבלו בין 771 ל-780. אפשר לראות למשל שכדי לעבור את ה-760 ממש צריך להיות עשירית האחוז, גם אם מסתכלים חזרה על הגברים, אז כדי לעבור את 760 זה לגמרי להיות בעשירית האחוז העליונים. וגם בקרב הנשים יש אחת בלבד שקיבלה בין 221 ל-230, ועוד 4 שקיבלו בין 231, או יותר נכון עוד 3 שקיבלו בין 231 ל-240, אלה ציונים שממש צריך לא לסמן כמעט כלום בשביל לקבל. אז מי מצליח יותר, גברים או נשים? לפי הגרפים של המרכז הארצי, גברים מצליחים קצת יותר. אם נגיד אני מסתכל פה, אני רואה שבמילולי זה בערך אותו דבר, למעלה זה העברית ולמטה זה הערבית. הציון הממוצע, נשים זה בכחול וגברים באיזה צבע זה? חקי. אז בערך אותו ציון, או בדיוק אותו ציון ב-2020 היה במילולי, גם בערבית. לנשים היה אפילו נקודה אחת יותר. בחשיבה כמותית לעומת זאת, יש כאן לנבחנים בעברית 7 נקודות יתרון בכמותי, וגם 7 בקרב נבחנים בערבית. גם באנגלית יש כאן 9 נקודות יתרון לגברים, ו6 לאלה שנבחנו בערבית. אז אם מסתכלים בסך הכל על הציון הממוצע, הממוצע של גברים ב-2020 היה 579, ושל נשים 547. המרכז הארצי מסביר את ההבדל הזה בציונים בכך שיותר נשים ניגשות לבחינה מאשר גברים. ב-2020 למשל, 57% מהניגשים היו נשים ו-43% היו גברים, והוא אומר שגברים חלשים בכלל לא ניגשים למבחן הזה, בעוד שנשים חלשות כן נוטות לגשת יותר למבחן, כי נשים גם לומדות יותר, אז הן לא מבטאות על המבחן, גם אם רמתם ההתחלתית היא יותר נמוכה. ולכן הממוצע של הנשים הוא יותר גבוה. זאת אומרת, לא מסבירים את זה באיזושהי עליונות גברית, אלא בכך שיותר נשים ניגשות, ולכן הממוצע של הגברים יותר גבוה. אז מה הממוצע של כולם בסך הכל? הנה הממוצע ב-2020, או בכלל מ-2011 עד 2020. הממוצע זה העמודות הכחולות, נגיד ב-2011 היה ממוצע 534, וב-2020 כבר עלה ל-561. והכתום פה זה כמה אנשים ניגשו. אפשר לראות איזושהי ירידה לאט לאט במספר האנשים שניגשים, והציון לעומת זאת עולה עם הזמן. בעיקר המרכז הארצי מסביר את זה שאנשים מתכוננים יותר טוב. כאן יש
את הממוצע של אלה שנבחנים לראשונה ואלה שנבחנים פעם נוספת. אז בכחול זה עוד פעם אלה שנבחנים פעם ראשונה. אפשר לראות ש 526 ב-2011 ועלה ל-541 ב-2020. ופעם נוספת הממוצעים כבר יותר גדולים. ובאמת המרכז הארצי אומר שיותר אנשים ניגשים יותר פעמים ולכן הממוצע עולה. אז אלה המספרים. באיזה גיל כדאי להיבחן? האם זה בכלל משנה? מסתבר שכן. שימו לב שאם מסתכלים על הממוצעים לפי גיל, זה מאוד מאוד שונה. נגיד, אם מסתכל על עברית, אז מי שניגש מתחת ל-18, הממוצע שלו זה 570. בין 18 ל-20 קצת פחות, 565, אולי אנשים בצבא משקיעים פחות. אבל בין 20 ל-22 זה כבר עולה, ובין 22 ל-25 זה בסי. זה ממש ממוצע של 601. אז אלא אם כן אתם מתכוונים ללכת לעתודה או חייבים להתחיל לעשות את זה לפני, כנראה שהגיל האידיאלי זה בין 22 ל-25, אחרי זה זה כבר דורך, מי שניגש מעל גיל 30 כבר עם ממוצע מאוד נמוך של 546. האם יש קשר להשכלת ההורים? בוודאי, כמו כל דבר, שימו לב איך הציון הממוצע עולה, ככל שהשכלת האב והשכלת האם עולים. השכלת האם זה בירוק, אם היא לא למדה בכלל, אז הממוצע של אנשים שניגשו והם בנים לאימהות שלא למדו כלל הוא 462, לעומת אנשים שניגשו לאימהות עם תואר שלישי ואז הממוצע שלהם הוא 628. מאוד משמעותי כמה ההורים למדו. אם יש קשר למצב כלכלי, בוודאי. אם אנחנו ככה מסתכלים על כמה אנשים לפי המצב הכלכלי, אז אנחנו רואים ש אם המצב הכלכלי נמוך בהרבה מהממוצע, אז הציון הפסיכומטרי הממוצע של אנשים כאלה זה 517, לעומת כאלה שהם גבוהים מעל, הרבה מעל הממוצע בהכנסה שלהם, ואז הממוצע הוא 613, וזה ממש עולה ככל שהמצב הכלכלי משתפר. ורואים את זה אגב גם בציון הריאלי וגם בציון ההומני, ואפילו באנגלית. האם יש קשר למקצוע המבוקש? זאת אומרת, האם אנשים מתאימים את הציון שלהם למה שהם הולכים ללמוד? במידה רבה. נגיד, אלה שאמרו שהם רוצים ללכת ללמוד מדעי המחשב, הוציאו בממוצע 601. אלה שאמרו שהם רוצים ללמוד רפואה, הוציאו בממוצע 603. לעומת זאת, אלה שהלכו ללמוד חינוך והוראה, הוציאו בממוצע 470. ואלה שהלכו ללמוד ציוד, הוציאו בממוצע 457, עבודה סוציאלית עם 489. אז זה ככה יכול להראות לנו גם את הציוני קבלה הנדרשים. האם יש קשר לאזור המגורים? גם פה יש קשר. שימו לב, הממוצע של הירושלמים ב-2020 היה 575, של החיפאים 551, של התל אביבים 602, של גוש דן 588, וכן הלאה וכן הלאה. כנראה שבאזורים מסוימים אולי המצב הכלכלי יותר טוב, ואולי זו הסיבה העיקרית להשפעה. האם יש קשר למוצא, או עם מזרחים, אשכנזים? אז גם פה כמובן שיש. מי שההורים שלו ישראלים, או מקום לדת האם עשיתי כאן, אז הממוצע היה 566, אבל מי שנגיד ההורים שלו הם מצפון אמריקה, אז הממוצע שלהם היה 612. מי שנולד להורים מאסיה או מצפון אפריקה, הממוצע היה 557. אז אלה המספרים יחסית לאיפה שההורים נולדו. באיזה מועד כדאי לגשת? הנה המספרים משנת 2019 ושנת 2020. המספרים די קרובים, הם לא רחוקים אחד מהשני. המרכז הארצי מציין את קיץ 2020 כשנה שבה, או מועד שבו היה ממוצע יותר גבוה. הוא מסביר את זה בכך שזו הייתה השנה, זו השנה של הקורונה, ואנשים ודחו את המבחן, אז אנשים אולי יכלו ללמוד קצת יותר, וכל מיני, וניגשו פחות, אולי ניגשו החזקים יותר, אבל בגדול, אם מסתכלים על שנים קודמות יותר, המועד כבר לא ממש משנה. הנה, למשל, אם מסתכלים על 2018 ו-2019, בלי קורונה ובלי כלום, אז רואים שזה יוצא פחות או יותר אותו ציון בכל המועדים.
אז קודם כל תזכרו שהסטטיסטיקה גם לא מידע ולא מנבט לגבי אף אחד באופן ספציפי. זאת אומרת, אם אתם גרים ביישוב שהממוצע בו נמוך וההכנסה בבית היא נמוכה וכל הגורמים האלה, זה לא בהכרח אומר עליכם שום דבר באופן ספציפי. לדעתי הדבר שהכי אומר כמה אתם הולכים לקבל זה כמה אתם הולכים להשקיע. אז תשקיעו ושיהיה בהצלחה.